ונדב הזכיר את הוובינרים, וכשאני חיפשתי נושאים מעניינים לכנס הזה, אז אני הלכתי לוובינרים של Science Abroad, והתייעצתי עם סיגל כיס, ומגיע לסיגל תודה גדולה. ושלוש ההרצאות הבאות הן טעימות של וובינרים על קצה המזלג, ולאחר ההרצאות ואחרי הפסקת צהריים, במקביל ליריד התעסוקה, המרצים יקבלו קהל במין סלונים, במכון ון ליר בלובי העליון. יש שם פינות ישיבה ויש שם שלט לכל מרצה, והם ישמחו לשוחח ולענות על שאלות. גם כקבוצה אתם יכולים לדבר איתם. אז בינתיים, דבר ראשון, אנחנו נשמע את פרופסור שלמית קצב שפירא, שהייתה בוועדת החיפוש של הפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית. את עדיין או ש... כבר לא, אוקיי, אבל אני הכרתי אותה כי כל הזמן שלחה לי משרות. והיא בעלת ניסיון רב בהנחיית אקדמיים צעירים. ולמזלנו, הוא הסכימה לבוא לכאן ולחלק עמכם את הניסיון שלה וטיפים אישיים, והיא תספר לכם איך לגשת, איך להשיג משרת סגל במוסד להשכלה גבוהה. כפי שבת שבע אמרה, אני שירתתי, הייתי, סליחה, כן, 5 שנים כראש ועדת חיפוש בפקולטה לרפואה באוניברסיטה העברית בירושלים, והעצות שאני מביאה היום מגיעות רק מהניסיון שלי ב5 שנים האלה, וקצת מצפייה עכשיו ממה שקורה עם המועמדים שמגיעים אלינו לרעיונות. אין לי הרבה זמן, אני אשתדל לעמוד בלוחות הזמנים ב10 דקות, ולכן אם יהיו שאלות אני אשמח לענות עליהן אחר כך בסלון שיקצו לי בלובי של מכון ון ליר. אז ראשית, כל אחד יודע, אני חושבת היום, איך להשיג את כל, או איך להגיע לקולות הקוראים, זה או דרך מרכז הקשר, או דרך Science Abroad, או ישירות דרך האוניברסיטאות או כל המוסדות האחרים. יש היום לכולם אתרי אינטרנט שאפשר להיכנס אליהם ולמצוא את כל האינפורמציה, ואם זה לא קיים שם אפשר לכתוב לדקן או לראש ועדות החיפוש במוסדות השונים ולקבל את כל האינפורמציה הדרושה. עכשיו, יש כמובן ניואנסים שונים בין האוניברסיטאות השונות והמוסדות השונים, ולכן מה שאני אגיד פחות או יותר נובע, כמו שאמרתי, מהניסיון שלי, אז אל תתפסו אותי במילה, ואני חושבת שזה יעזור לכם בכל זאת. מה שאני אעשה היום, ובקצרה, כמו שאמרתי, אדבר תחילה על איך מגישים את הבקשה למשרה האקדמית. היום, יום או יומיים שהם מאוד אינטנסיביים של הרעיונות, איך לתת את הסמינר, שזה דבר מאוד חשוב, והצ'וק-טוק. וסימנתי את זה בגודל ההולך ועולה לפי החשיבות או לפי המסובכות של הדברים. לגבי הבקשה או האפליקציה, פשוט צריך לעבוד לפי ההוראות. בחלק גדול מהמוסדות היום אפשר להטעין את הבקשה אונליין, ולפי זה גם לראות מה הדרישות לבקשה, ולכן לעבוד לפי הבקשות או לפי הדרישות עצמן. זה מלווה בדרך כלל במכתב שמכוון לדקן או לראש הוועדה, שבו אתם קצת מוכרים את עצמכם, מסבירים מי אתכם ומנסים להסביר מה האיכות שאתם יכולים להביא למוסד שאליו אתם פונים. ה-CV צריך להיות מאוד מאוד מדויק ולפי ההוראות. יש, כמו שאמרתי, הוראות מה צריך להיות ב-CV. ה-Research Plan, התוכנית מחקר מאוד חשובה, אני יודעת שאני נתקלתי הרבה פעמים בשאלות של מועמדים ששאלו מה, אתם קוראים את זה בכלל? אז כן, אנחנו קוראים את זה, זה מאוד מאוד חשוב כדי להבין לאן הבן אדם מתכוון, המועמד או המועמדת מתכוננים להמשיך את העבודה, איך הם מתכוננים להיות עצמאים. ויש הוראות שוב לגבי כמה זה ארוך ומה צריך להיות בתוך הבקשה הזאת. לגבי האוניברסיטאות, הוראה זה דבר חשוב,
כדאי גם לציין אם יש לכם ניסיון או אין לכם ניסיון, ובאיזה תחום אתם כן יכולים להשתלב. מכתבי המלצה, בדרך כלל מבקשים מכם למסור את האנשים, ואתם מבקשים מאנשים לכתוב מכתב. בדרך כלל זה צריך להיות מהמנחה לפוסט-דוק, מהמנחה לדוקטורט, ומאוד אנשים שמומחים בשטח. אם חסר לכם מכתב מאחד האנשים האלה, זה נראה קצת חשוד, וכדאי שתסבירו או תנסו להסביר למה המנחה לדוקטורט או המנחה לפוסט-דוק לא מוכן לתת לכם מכתב. זו יכולה להיות קצת בעיה, אבל צריך איכשהו לנסות להתגבר על זה אם זה קורה. אל תשלחו מסמכים עם שגיאות כתיב. היום זה מאוד קל לא לעשות שגיאות כתיב, אבל אם זה כתוב ברשלנות וזה לא כתוב בצורה נאותה, זה it's a big no-no, אנשים מתייחסים לזה, שאתם לא מתייחסים לעניין ברצינות, ותהיו מדויקים באינפורמציה. אל תתחילו להחליף שמות על המאמרים שיש לכם, אפילו זה equal contribution, אבל אתם שניים עם כוכבית, אל תהפכו את עצמכם לראשונים. נתקלתי גם בזה, זה לא נראה טוב. יש לנו היום אמצעים כמובן לראות מי כתוב ראשון, מי כתוב שני, ותהיו מדויקים באינפורמציה שאתם נותנים. אני רוצה לעבור ליום של ברגע שהבקשות הגיעו לפקולטה והוועדה בודקת אותם, מזמינים חלק מהאנשים לרעיונות, וזה יום או יומיים קשים מאוד. אני כבר יכולה להגיד לכם, זה מאוד מאוד מלחיץ, כל השלב הזה הוא מלחיץ. ובדרך כלל מה שיקרה ביום הזה, אתם תוזמנו לפגישות עם הדקן, עם ראש המכון, לאן שהגעתם, ראשי מחלקות שאתם עשויים להיות מיועדים אליהם, ואנשי סגל בפקולטה, שהם בחלקם חברי הוועדה, ועדת החיפוש, או אנשים שמתעסקים בתחומים דומים. אתם צריכים להיות מוכנים לפגישות האלה. לא יכול להיות שתבואו לפגישה, ואתם מקבלים את הרשימה מראש עם מי אתם נפגשים, ותשבו מישהו ותגידו, רגע, מי אתה? מה אתה עושה? מי אתה בכלל? למה אני נפגש איתך? זה נראה מאוד מאוד לא טוב. כדאי שתדעו על מה אנשים עובדים, מה המחקר שלהם. תהיו מסוגלים גם לשאול אותם שאלות, כי אנשים גם בוחנים האם אתם מישהו שהם רוצים במחלקה, האם זה מישהו שאפשר לשתף איתו פעולה, אם הוא בכלל מתעניין במחקר או דברים כאלה. אז תעשו את זה. אתם תוזמנו, ובדרך כלל יש גם לאנץ', זאת אומרת, ארוחת צהריים או דינר עם אנשי פקולטה, מנסים לחשוף אתכם לכמה וכמה יותר אנשים שנמצאים במוסד שאליו אתם פניתם, ואתם צריכים, זה מעייף, זה מעייף לפגוש כל הזמן אנשים חדשים, שאתם, ולהרגיש שאתם תחת עין בוחנת, אבל אין מה לעשות, זה חשוב, אז תשתדלו לצלוח את זה בהצלחה, לא להגיע יפים מדי בג'טלג, תנוחו יום יומיים לפני שאתם מגיעים. אם יש אנשים במוסד שאתם רוצים להיפגש איתם בתחומים, תחומי המחקר שאתם מתעסקים איתם, תבקשו מראש להיפגש איתם, זה אפשרי. אז כמו שאמרתי, אל תתפסו ככאלה שאתם לא יודעים לאן אתם, איפה אתם נחתתם בכלל, ותנסו להבין גם מה זה המוסד הזה. לא כולם מגיעים מאותו מוסד, אז כדאי שתדעו במה מתעסקים במוסד הזה, האם אתם בכלל מתאימים, האם זה מעניין אתכם, ותנסו קצת להוביל את זה, לנווט את הרעיונות ככה. תבקשו גם זמן, ואני חושבת שעושים את זה היום, קצת זמן חופשי לעצמכם לחצי שעה, כדי קצת לנוח מכל הסבב הזה, ולהתאפס על עצמכם. אז זה היום של הרעיונות. הסמינר זה משהו מאוד מאוד חשוב. אז נכון שיש אנשים שהם מאוד קריזמטיים, ואין להם בעיה לתת סמינר ממש מבריק, ויש כאלה שהם פחות, אבל בכל אופן יש דברים, וגם לכאלה שהם קצת פחות קריזמטיים בהרצאה, רצוי שידעו כמה דברים. אחד, אתם צריכים לעשות מזה סיפור. יכול להיות שיש לכם 5-10 מאמרים בפוסט-דוק, אי אפשר להיכנס לכל הפרטים שכל המאמרים האלה, תנסו לצמצם את זה לאיזה סיפור שעושה
make sense, עושה איזשהו היגיון, מספר איזה סיפור מהתחלה עד הסוף, אל תיכנסו לכל פרט ופרט בניסויים שעשיתם, זה מעייף. ותזכרו גם שהקהל הוא מאוד הטרוגני. זה לא תמיד אנשים שהם בדיוק באותו תחום, כמו שאמרתי, חברי ועדת החיפוש, אנשים שבאים מדיסציפלינות שונות, מתחומים שונים, אבל הם כולם צריכים להחליט לגביכם. אז הם צריכים להבין על מה אתם מדברים, וכולנו צריכים להבין את זה. ולכן כדאי שזה לא יהיה ב-lay terms, לא לקהל רחב, אבל כמובן בשפה מדעית, אבל בשפה שמובנת והגיונית לקהל רחב יותר, כולל אפילו סטודנטים. אז זה צריך להיות ככה. עכשיו, אל תעברו את הזמן. אין דבר יותר מעצבן מה שמישהו מגיע להרצאה ובמקום, אני 10 דקות, עוד מעט אני צריך לסיים, במקום הזמן שהוקצב לו, הוא מתחיל לדבר שעה וחצי, ותאמינו לי, זה קרה לי. אחרי שעה ו10 דקות של מועמד, הוא פתאום מסתכל עליי והוא אומר לי, רגע, דיברתי רק על פרויקט אחד, יש לי עוד 2, ואחר כך על התוכניות שלי לעתיד, אפשר להמשיך? אמרתי לו, לא. אין דבר יותר מעצבן מה שלא לעמוד בלוח הזמנים. תחשבו על זה שאנשים שבאים לשמוע אתכם, גם להם יש איזה לוז מורכב, במיוחד אצלנו בפקולטה, אולמות שמוקצים להרצאות של המועמדים, מאוד מצומצמים, זה תמיד בהפסקה שיש לתלמידים, שעה אחת, זהו. וצריך להשאיר זמן גם לשאלות. אז תעמדו בלוחות הזמנים, תתכוננו. תתכוננו הרבה. תחשבו עם עצמכם, תחשבו עם חברים, תרצו את ההרצאה, אל תקריאו את זה מהדף, אל תיראו כמו אוטומטים, אבל תשתדלו להיות מאוד זורמים עם ההרצאה ולדעת על מה אתם הולכים לדבר בצורה ברורה. עכשיו, וכמובן גם להתלהב, אם מישהו לא מתלהב מהעבודה שלו, אז זה חבל מאוד. עכשיו, אחת השאלות, אחד הדברים שאנשים נבחנים עליהם, זה השאלות בסוף, כי לזה אתם לא יכולים להתכונן, אתם לא יודעים, זה כמו שאנחנו שולחים מאמר לפרסום ואנחנו חושבים, אוקיי, מה המבקר יגיד, בוא נעשה את זה מהר, אבל אז הם חוזרים עם בכלל דברים אחרים שהם רוצים. אז כמובן אתם צריכים לדעת את השטח, אם אתם לא יודעים משהו, אל תחנטרשו, תאמרו שאתם לא יודעים, אתם לא מבינים, אתם יכולים לבדוק, תענו בצורה אינטליגנטית, זה חלק, אל תראו סליידים יותר מדי מורכבים, עם המון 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 תוצאות, אנשים הולכים לאיבוד, זה מעצבן, צריך להבין את העקרונות ולהבין מה עשיתם, ולא ללכת לאיבוד בכל הפרטים הקטנים האלה, תסתכלו על הקהל, זה א' ב' בהרצאה, אל תסתכלו על הקיר או אני לא יודעת לאן, וזהו, ואל תביאו לזה שאנשים ירדמו באמצע ההרצאה, תישארו. יש לנו מדען אחד, אחד המכובדים בארץ, שתמיד נרדם בהתחלה, אז למועמדים אני אומרת, תשמעו, אל תעלבו, הוא מקשיב טוב, הוא תמיד שואל שאלות מאוד חכמות בסוף, אז הוא היחיד שירדם בהתחלה, אבל כל השאר תיזהרו שלא ירדמו לכם. אוקיי, ואז אנחנו מגיעים לצ'וק-טוק, אני צריכה לסיים? טוב, אז זה החלק האחרון שקצת קשה אולי להתכונן אליו, אבל בעצם ישאלו אתכם שאלה ראשונה, אתה מגיע לישראל, קיבלת משרה, מה הדבר הראשון שאתה הולך להגיש לקרן הלאומית למדע, זה הברד אנד באטר שלנו בגרנטים, מה אתה כותב שם? יש לך 3-4 אמס, מה הם האמס שלך? תכתוב אותם, תסביר לנו מה אתה הולך לעשות. וצריך לבוא מוכנים לדעת מה אתם באמת, איך אתם הולכים להמשיך לעשות את העבודה, אתם צריכים לדעת להסביר איך אתם מבדילים את עצמכם מהמנטור שלכם בפוסט-דוק, מה יהיה האיכות שלכם, מה התרומה שלכם במדע, איך אתם תתרמו למוסד, איך אתם חושבים שאתם שתפו פעולה עם אנשים באזור, לפעמים תתקעו אפילו בהם הראשון, כי האנשים הם לא אגרסיביים, אבל הם רוצים לדעת, והם יכולים לשאול שאלות קשות, אבל זה הופך להיות שיח מדעי, שיכול גם להפרות אתכם, מבחינת לאן אתם לוקחים את הדברים. אנחנו רגילים לביקורת מהאנשים, מהסביבה שלנו, גם כשאנחנו מגישים גרנטים, או דברים כאלה, אנחנו נותנים את זה לחברים שלנו לקרוא, ועדיף שזה יחזור עם הרבה סימונים אדומים, מה שבכלל מישהו לא קרא את זה. אז צריך להתכונן גם לזה.
וכמו שאמרתי, לא לעשות, לא להסתכל על השעון, יפסיקו אתכם כשיצטרכו, תענו בנימוס, גם אם מישהו שאל אתכם ואתם לא נורא מסכימים, אתם יכולים כן להביע את הדעה, להתווכח, להסביר את נקודת המבט שלכם, אבל לא בצורה יהירה ולא בזלזול באנשים שמראיינים אתכם או שנמצאים שם. ואני מקווה שלא עברתי הרבה את הזמן, אז בהצלחה, ואם מישהו רוצה לדבר איתי קצת יותר, זה יהיה אחר כך.